שלום ותודה שהצטרפתם אלינו למערכת השידורים הלאומית. היום אנחנו נלמד יחד את שמואל א' פרק י'. אני רוצה להזכיר שבפרק ח' שאותו אתם כבר למדתם, שמואל למעשה פונה אל העם ומנסה לשכנע את העם שמלך הוא לא דבר שטוב בשבילם. שמואל מעוניין שאדוני יישאר בתור מלך, הוא לא רוצה מלכות בשר ודם. העם לא משתכנע, העם דורש מלך. וכבר בפרק הקודם, בפרק ט', אנחנו ראינו סימנים לכך שיש לנו מלך שמסתמן לנו. היום אנחנו נראה כיצד שאול, המלך החדש, המלך הראשון למעשה, המלך הראשון בתוך סדרה ארוכה מאוד של מלכים שיבואו אחריו, כיצד הוא מומלך, כיצד הוא נמשך למלך. במה נעסוק היום בשיעור? קודם כל, אנחנו נשאל את עצמנו, את מי פוגש שאול בדרכו להמלכתו? כן? ואנחנו נראה שיש קבוצה לא מבוטלת של אנשים שאותה שאול פוגש. העניין הזה לא בא לו בקלות. לאחר מכן אנחנו נשמע שרוח אלוהים שורה על שאול ונשאל את עצמנו מהי אותה רוח אלוהים. אנחנו נראה ששאול מומלך או נמשך למלך, נכון יותר לומר, יותר מפעם אחת, ונשאל את עצמנו מדוע זה נחוץ, למה פעם אחת לא מספיקה, מלך אחד, משיכה אחת. יכולנו להסתפק בזה. למה צריך יותר ממשיכה אחת? ומה שעוד נעסוק בו, זה האם ניתן לראות במשיכתו של שאול רמז לאחריתו. כלומר, האם האופן שבו מושכים את שאול למלך יכולה לרמז לנו כיצד המלכות שלו תסתיים, אנחנו נראה פרשנות שמדברת על כך שהתשובה לשאלה הזאת היא כן. בסופו של דבר אנחנו נראה שלא כל העם מרוצה כל כך מהמלכתו של שאול. אנחנו שומעים על שאול ויהי כמחריש. הוא עושה את עצמו כאילו הוא לא שם לב. אנחנו נשאל את עצמנו, האם הבחירה שלו להתעלם מהדבר הזה זה דבר טוב או דבר רע? בואו נתחיל. אנחנו מתחילים עם ההמלכה הראשונה של שאול. וכדי שנוכל לראות אותה, אנחנו נתחיל את הקריאה שלנו מסוף פרק ט', מפסוק ו' בסוף פרק ט', כי היא מתקשרת לנו מיד לתחילת פרק י' לעיסוק בהמלכה הראשונה של שאול. אז בואו נתחיל לקרוא. וישכימו, ויהי קהלות השחר, ויקרא שמואל אל שאול הגגה לאמור, קומה והשלחך. ויקום שאול ויצאו שניהם, הוא ושאול החוצה. הם היורדים בקצה העיר, ושמואל אמר אל שאול, אמור לנער ויעבור לפנינו, ויעבור, ואתה עמוד כיום והשמיעך את דבר אלוהים. אז הנה פה הפסוקים האלה, למה הם כל כך חשובים? הפסוקים האלה גורמים לנו להבין שמתקיימת שיחה בין שמואל, הנביא הגדול, הנביא שהתפקיד שלו הוא למשוח את המלך החדש, לבין שאול. שאול בשלב הזה, לפי מה שאנחנו מבינים, לא יודע מה קורה. אבל אנחנו מבינים שהסיטואציה הזאת מתרחשת על הגג. זה אומר שהסיטואציה הזאת היא סיטואציה פרטית. זו סיטואציה שאין לה עדים. היום מאוד קשה לנו להבין את זה, כי היום אנחנו נמצאים בעידן שאנחנו בכל מקום עלולים להיות מצולמים או מוקלטים. למעשה אין לנו פרטיות. כל מקום הוא מקום פוטנציאלי שיתפסו אותנו במצלמה. ופה למעשה, כאשר אנחנו מדברים על העולם המקראי, אנחנו מבינים שהם שניהם על הגג, זה שיח שרק שניהם שותפים לו, ואף אחד אחר לא, ואם עוד היה לנו ספק, אנחנו רואים ששמואל אומר אל שאול, אמור לנער ויעבור לפנינו. כלומר, אותו נער שפגשנו בפרק ט', כן, אותו נער שעזר לשאול,
שהציע רבע שקל כסף לתת לאיש האלוהים, הוא זה שהניע את העלילה. אותו נער לא עד, הוא לא עד לסיטואציה הזאת. שמואל אומר לשאול, אמור לנער ויעבור לפנינו, אני רוצה להיות איתך בפרטיות, אני רוצה להגיד לך משהו שרק אתה יכול וצריך לדעת. ומה הוא עושה כאשר הוא לבד, ופה אנחנו למעשה מתחילים את פרק י', את הפרק שלנו. אז מה קורה שם? ויקח שמואל את פח השמן, ויצוק על ראשו, וישקהו, ויאמר, הלא כי משכחה אדוני על נחלתו לנגיד. נגיד זה שליט, מושל. בלכתך היום מעימדי, ומצאת שני אנשים עם קבורת רחל, בגבול בנימין, בצחלך, ואמרו אליך, נמצאו האתונות אשר הלכת לבקש. והנה נטש אביך את דברי האתונות, ודאג לכם לאמור מה אעשה לבני. וחלפת משם והלאה, ובאת עד אלון תבור, ומצאוך שם שלושה אנשים עולים אל האלוהים בית אל, אחד נושא שלושה גדיים, ואחד נושא שלושת כיכרות לחם, ואחד נושא נבל יין. ושאלו לך לשלום, ונתנו לך שתי לחם, ולקחת מידם. אחר כן תבוא גבעת האלוהים, אשר שם נציבי פלישתים, והיא חבואך שם העיר, ופגעת חבל נביאים, יורדים מהבמה, ולפניהם נבל וטוף וחליל וכינור, והם המתנבאים. אמרתי לכם כבר קודם, שאול יצטרך בדרך להמלכה שלו לעבור הרבה הרבה תחנות. הנה כבר שמענו על שלוש, אנחנו כמובן נעצור תכף ונסביר על כל אחת מהתחנות האלה, שנבין בדיוק מה שאול עובר בדרך. פשוט אני רוצה בשלב הראשון שתהיה לנו התמונה המלאה, התמונה הכללית. והנה שאול ממשיך בתחנות שלו, אנחנו קוראים בפסוק ז', והיה כי תבונה האותות האלה לך, עשה לך אשר תמצא ידיך כי אלוהים ממך. הנה, עד עכשיו שלוש תחנות, הלאה, עוד שתיים. והרדת לפני הגלגל, הנה אנוכי יורד אליך לעלות עולות, לזבוח זבחי שלמים, שבעת ימים, תוכל עד בו ילך, כלומר תחכה שבעה ימים, והודעתי לך את אשר תעשה. והיה כהפנתו שכמו ללכת מעם שמואל, ויהפוך לו אלוהים לב אחר, ויבואו כל האותות האלה ביום ההוא. כן? העניין הזה של ויהפוך לו אלוהים לב אחר, הוא עניין מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד מרכזי. מהו הלב האחר הזה שמקבל פתאום שאול? כנראה שאול זאת הנקודה שבה הוא הופך מנער למלך. למלך לא רק בצורה, הוא עדיין לא מלך פה בצורה פורמלית, אבל פה יש משהו בתודעה שלו שמשתנה. משהו שמבשר לנו, הנה הבן אדם עבר איזשהו שינוי ועכשיו הוא יכול להיות מלך. והנה אנחנו רואים את ההתגשמות של אותה נבואה של הנביא שמואל. ויבואו שם, אני קורא בפסוק י', ויבואו שם הגבעתה, והנה חבל נביאים לקראתו, ותצלח עליו רוח אלוהים ויתנבא בתוכם. ויהי כל יודעו מאתמול של שום, ויראו, והנה עם נביאים ניבא, ויאמר העם איש אל רעהו. מה זה היה לבן קיש? בן קיש הכוונה לשאול, כן, שם אביו של שאול הוא קיש. ואז נשאלת השאלה, הגם שאול בנביאים? אז אנחנו יודעים שיש לנו נביא בשם שמואל, אבל אנחנו מבינים שזה שמואל הוא אולי הנביא הראשי, אבל הוא לא הנביא היחיד, יש עוד נביאים. ואנחנו רואים ששאול פוגש חבל נביאים, כן, הוא פוגש קבוצה של נביאים, והוא מתחיל להתנבא יחד איתם. מה זה אומר? אנחנו לא כך יודעים מתוך הכתוב, אנחנו יכולים להניח שהנבואה היא איזשהו טקס שמכניס את הנביא לסוג של אקסטזה, לסוג של טרנס, ואנחנו מבינים שפתאום שאול
מתנהג כמו אותם נביאים, וכל מי שמכיר אותו מתמול של שום, כן, תחשבו שאתם רואים איזה חבר שלכם, שאתם לא ידעתם עד היום שהוא משחק כדורגל, פתאום אתם עוברים ליד האצטדיון ורואים אותו משחק, ואתם אומרים, מה, הוא משחק כדורגל? כן, ככה, כל מי שרואה את שאול ומכיר אותו עד היום, פתאום רואה שהוא מתנבא, ואז שואל את השאלה הזאת, הגם שאול בנביאים? מה, לא ידענו שגם הוא נביא. ושימו לב, הם עדיין לא יודעים שהוא מלך. גם הוא ספק אם הוא יודע. כנראה שהוא כבר מבין שמשהו קורה, כי בכל זאת אנחנו ראינו בפסוק הראשון ששמואל משך אותו בשמן, הוא מבין שקורה פה משהו מיוחד, האם הוא עדיין מבין את המשמעות של זה? בכלל לא בטוח. ויען, פסוק י' ב', ויען איש משם ויומם, ומי אביהם? על כן הייתה למשל הגם שאול בנביאים. ויחל מתנבות, כלומר האקסטזה הנבואית הזאת נגמרת, ויבוא הבמה. ויומר דוד שאול אליו ואל נערו, אין הלכתם? ויומר לבקש את האתונות, ונראה כי אין, ונבוא אל שמואל. ויומר דוד שאול, הגיד ענה לי, מה אמר לכם שמואל? ויומר שאול אל דודו, הגד הגיד לנו כי נמצאו האתונות, ודבר המלוכה לא הגיד לו אשר אמר שמואל. ופה זה מקשר אותנו לפרק הקודם. נכון? הרי מה קורה בפרק הקודם? מה קורה בפרק ת'? בפרק ת' אנחנו שומעים שקיש, אביו של שאול, מאבד את האתונות. ושאול ונערו יוצאים כדי לחפש את האתונות. הם לא מוצאים את האתונות, ואז מגיעים אל איש האלוהים, מגיעים אל שמואל. והנה אנחנו רואים שכאשר שאול והנער חוזרים הביתה, שאול מספר לדודו רק את עניין האובדן האתונות, שאת זה כנראה הוא יודע, הוא מספר לו את העניין שהם נפגשו עם שמואל הנביא, אבל את דבר המלוכה הוא לא מספר לו. אנחנו מבינים ששאול, כן, דיברנו על הלב האחר, דיברנו על הלב האחר, דיברנו על כך שיש משהו שמשתנה בו, הוא כבר מבין את האחריות, והוא מבין שאם כרגע ההמלכה שלו נעשתה בסתר, ראוי שהיא תישאר בסתר, והוא מסתיר את האינפורמציה הזאת אפילו מן הדוד שלו. ועכשיו אנחנו רואים שהפרק הזה גדוש בפגישות של שאול עם גורמים שונים. אנחנו תכף נבין מהי כל אחת מהפגישות האלה, אבל לפני זה אנחנו נשמע שיר יפהפה של המשוררת רחל, ואני מבקש מכם לחשוב בזמן שאנחנו שומעים את השיר, איזו מין פגישה מתוארת בשיר, איזה מין סוג של פגישה. פגישה, חצי פגישה, מבט אחד מהיר, קטעי ניבים סתומים, זה די. ושוב הציף הכל, ושוב הכל הסעיר, משבר האושר והדווי. פגישה, פגישה, חצי פגישה, מבט אחד מהיר, קטעי ניבים סתומים, זה די. ושוב, ושוב הציף הכל, ושוב הכל הסעיר, משבר האושר והדווי. אף שכר שכחה, בניתי לי מגן, הנה היה כלא היה. ועל ברכייך רק, על שפת אדם סואן, ושתום ממנו ביד. ועל ברכייך רק, על שפת אדם סואן, מבט אחד מהיר, קטעי ניבים סתומים, ודי. ושוב הציף הכל, ושוב הכל הסעיר, משבר האושר והדווי.
על שכר שכחה בניתי לי מגן הנה היה כלא היה ועל ברכי אחלה על שפת אגם סואן ולשתות ועל ברכי אחלה על שפת אגם סואן מבט אחד מהיר קטעי ניבים סתומים זה בל אז אם כן, אנחנו ראינו בשיר הזה פגישה, חצי פגישה, שפגישה יכולה להיות גם דבר חטוף, כן? מבט אחד מהיר. ובואו נראה עכשיו את הפגישות. ראינו שהמלך שאול, שהוא עדיין לא מלך, הוא עדיין נער, הוא עובר חמש תחנות שונות בדרך. חמש תחנות שכל אחת מהן היא סימן לכך שהנבואה שניתנה לשאול, הנבואה שניתנה לו די שמואל, שהוא הולך להיות למעשה המלך הבא, זה אמור לחזק ולאמת את האמונה בכך שהוא אכן הולך להיות המלך הבא. אז בואו נראה את הפגישות, עם מי נפגש שאול בכל אחת מהפעמים, ומה המשמעות של הפגישה הזאת. אז הפגישה הראשונה של שאול היא עם שמואל. הפגישה הזאת כוללת את טקס ההמלכה שלו, של שאול, ולמעשה הטקס הזה, טקס ההמלכה הראשון, הוא מפגש פרטי בין המלך החדש לבין הנביא, כאמור, בלי עדים. והטקס הזה מלווה במעשים סמליים, במשיכה בשמן, בנשיקה שנותן שמואל לשאול. זה מצד אחד. מצד שני, גם, כן, גם במעשים סמליים, מצד שני, גם בדיבורים. מפני ששמואל, באותה הזדמנות, מתאר לשאול את כל מה שיקרה לו. הוא מספר לו, הנה, אתה עכשיו בתחנה הראשונה, זה מה שהולך לקרות לך בתחנות הבאות. מה שחשוב להעיר לגבי אותו מפגש, שהמפגש הזה מתוכנן, אבל את המפגש הזה, זה המפגש היחיד ששמואל הוא הדמות היחידה שיודע, הוא יוזם המפגש, והוא זה שיודע שהמפגש הזה הולך להתקיים. שאול לא ברור לו למה הוא מגיע למפגש הזה. מה שלא יקרה במפגשים הבאים, כי לקראת המפגשים הבאים, שאול מכין אותו. המפגש השני שעתיד להתרחש זה ששאול יפגוש שני אנשים בקבר רחל. כן? פה מה הולך לקרות בתוך הפגישה הזאת עם אותם שני אנשים? הם הולכים לדרוש, לדרוש שלום, לדאוג לשאול. אנשים, אותם אנשים יספרו לשאול שהאתונות נמצאו ושאביו דואג לו. זו אינפורמציה ששאול כבר יודע, מפני שהוא זה שאומר לנערו בפרק הקודם, כן, בוא נחזור, פן יחדל אבי מן האתונות ודאג לנו. שאול מבין את זה, אבל פה הנה הוא מקבל סימן לזה שמה שהוא חשב זה הדבר הנכון. והמפגש הזה מתואר בדברי הנבואה של שמואל. אחרי הפסוקים האלה כותבים לנו שהנבואה אכן מתרחשת, אבל לא מתארים לנו בפירוט את המפגש, מפני שאנחנו יודעים שאחת מהתכונות של המחבר היא לצמצם בפרטים. עצם זה שהוא מתאר לנו מה עתיד להתרחש במפגש, וזה שהמפגש הזה אכן קרה, אכן התרחש, זה מספיק לו, מספיק לו, כי אנחנו הקוראים כבר אמורים להבין מה קרה שם. אנחנו נצא עכשיו להפסקה, ולאחר הפסקה אנחנו נראה עוד שלוש פגישות נוספות שעברו על שאול בדרך למלוכה.
שלום ותודה שחזרתם אלינו. אנחנו לפני ההפסקה ראינו את שתי הפגישות הראשונות של שאול מתוך חמש, שתי התחנות אם אתם רוצים, שתי התחנות הראשונות שהוא צריך לעבור בדרך להמלכה שלו. הפגישה הראשונה עם שאול, הפגישה השנייה עם שני אנשים בקבורת רחל, ועכשיו אנחנו נעבור לפגישות הבאות בדרך להמלכה, לתחנות הבאות. התחנה השלישית, אנחנו שומעים ששאול יפגוש שלושה אנשים, ובידיהם יש לחם, בשר ויין. למעשה, שאול אמור לקבל מאותם אנשים מנחה. כן? שמואל מנבא לשאול שהוא יפגוש שלושה אנשים, עולים אל האלוהים, והנה, אחד נושא שלושה גדיים, הבשר שלו דיברנו, אחד נושא שלושה כיכרות לחם, אחד נושא נבל יין, ושימו לב, המפגש פה הוא מפגש המילולי. אם ראינו במפגש הקודם שהם מברכים אותו לשלום, שהם מוסרים לו על האתונות שהלכו לאיבוד ושהאבא דואג להם וכולי, פה אנחנו לא רואים מפגש מילולי, הם כן שואלים אותו לשלום, אבל הם הולכים להביא לו מנחה, וזה הדבר המרכזי פה, לא המפגש המילולי, אלא המתנה הסמלית שנותנים לו, ושמואל נותן הנחיה לשאול לקבל את המנחה. כן, לא לסרב מתוך נימוס, לא נעים, תקבל את מה שנותנים לך. ואני חושב שפה יש לנו כבר עניין שמכינים אותנו, או מכינים את שאול נכון יותר, לעניין שהוא הולך להיות מלך. ולמלך מביאים מתנות, מביאים לו מנחות. אין מה לעשות, הוא צריך להתרגל גם, צריך גם לדעת לקבל מתנות. אז הנה, אז שאול מקבל את זה. עכשיו שימו לב, מה שמאוד מאפיין את המפגש הזה, זה שהחד פעמיות שלו, כן, שאר המפגשים, כל אחד מהמפגשים הוא חד פעמי, אבל פה קורה משהו מאוד מאוד מיוחד, ולמעשה מאוד יכול להיות שהמתנה הזאת, הלחם ששאול מקבל, זו איזושהי מתנה שבאה להעביר לו מסר. להעביר לו מסר שהלחם הוא דבר מאוד מאוד יסודי, מאוד מאוד בסיסי. כן, זה הדבר הבסיסי ביותר שהאדם צריך כדי שהוא יוכל להתקיים, והנה יש פה מעין אמירה לשאול, מעכשיו והלאה, הצרכים, בתור מלך, דע לך, שמעכשיו והלאה, הצרכים הקיומיים שלך, הם יסופקו ואתה לא תדע מחסור. התחנה הרביעית של שאול, זה שהוא פוגש קבוצת נביאים. ויש פה אירוע מאוד מאוד משמעותי, כי אנחנו שומעים שגם על שאול, למרות ששאול הוא לא נביא, והוא לא מצוין בשום מקום אחר כנביא, והוא לא מוגדר כנביא, אבל אנחנו שומעים שגם עליו צולחת רוח אלוהים. גם הוא מתנבא יחד עם אותה קבוצה של נביאים. עכשיו פה, שימו לב, אנחנו רואים איך השיח, או רמת השיח, הולכת ובמרכאות, אני אומר מדרדרת, לא מדרדרת במובן של נהיית גרועה יותר, אבל הולכת ופוחתת. כי אם ראינו שהמפגש בין שאול לשמואל הוא מלא בשיח, ואחר כך אנחנו רואים שיש לנו שיח של שאול עם האנשים במקום קבורת רחל, אחרי זה יש לנו מעט מאוד שיח, כי הוא בעיקר מקבל מנחה, פה אין בכלל שיח, אלא התנבאות משותפת, איזושהי פעולה שמכניסה את שאול לטרנס נבואי, אבל אנחנו לא שומעים על שיחה שהוא מקיים עם אותם נביאים. עכשיו, מה שמעניין לראות זה שדווקא פה אנחנו רואים שיש לנו פירוט מאוד מאוד גדול של המפגש הזה. את שני המפגשים האחרים אנחנו לא שומעים פירוט שלהם, אנחנו מבינים שהם התקיימו, שהם התרחשו, כמו ששאול מנבא, סליחה, כמו ששמואל מנבא, אבל אנחנו לא שומעים איזשהו פירוט יתר. פה אנחנו רואים שיש לנו תיאור מאוד מאוד מפורט. ולא רק זה, זה גם התיאור הזה מוביל אותנו להבנה
שמי שרואה את זה מהצד, כל העניין הזה נראה לו מוזר. ואז הוא שואל, הגם שאול בנביאים? כן, יכול להיות שפספסנו את העניין הזה שהבחור הזה, הבן של קיש, הוא בעצמו נביא. עכשיו, מה שמעניין לראות פה זה שנראה ששאול בכלל לא שם לב מה קורה מסביבו. הוא, תחשבו על העניין הזה, יש למי שלא רגיל לזה, מי שנביא וזה מה שהוא רגיל לעשות, אז זה מה שהוא רגיל. אבל מי שלא נביא יכול להיות בעניין הזה אירוע שהוא קצת מביך. כן, תחשבו על זה ששאול פתאום עומד באמצע הרחוב או איפה שהוא לא עומד, ומתחיל לעשות כל מיני תנועות מוזרות וקולות מוזרים. יש בזה משהו מאוד מביך, למי שלא רגיל לזה כמובן, אבל אנחנו לא רואים ששאול מתרגש מזה. כן, הוא לא שם לב למה שקורה מסביבו, הוא לא מגיב לשאלות האלה, לתמיהות האלה, גם שאול בנביאים, אלא הוא פשוט שקוע בצורה מאוד מאוד עמוקה בתוך הנבואה שלו. והנה אנחנו מגיעים לתחנה החמישית, הסופית עד עכשיו, שהיא הפגישה של שאול עם דודו. וכאשר שאול פוגש את הדוד שלו, יש פה, שוב אנחנו חוזרים לשיח. זה התחיל משיח, אנחנו ראינו שהשיח הולך ויורד, והנה אנחנו חוזרים לשיח, אבל זה בניגוד לשיח בין שאול לבין שמואל, שאנחנו ראינו בהתחלה שהיה שיח מאוד גלוי, כי שמואל מספר לשאול בדיוק מה הולך להיות. פה אנחנו רואים שהשיח, המוקד של השיח, הוא ההסתרה. כי שאול אמנם מגלה לדוד שלו שהוא הלך בעקבות האתונות, זה מצד אחד. הוא אמנם מגלה לו שהוא נפגש עם איש אלוהים, שהוא נפגש עם שמואל, אבל את כל דבר ההמלכה, את זה הוא לא מספר. כן, למרות שבמפורש דודו שואל אותו מה הנביא אמר, את זה שאול לא מספר. ופה אנחנו כבר מבינים ששאול מתחיל להבין את גודל האחריות שרובצת על הכתפיים שלו. וזו הייתה למעשה ההמלכה הראשונה של שאול. אבל ההמלכה הזאת הייתה המלכה בסתר. כרגע יש שני אנשים בסך הכל שיודעים ששאול הוא מלך, שזה שאול עצמו, ושמואל זה שמשך אותו למלך. עכשיו אנחנו נראה ששאול מומלך גם בגלוי. ויאמר מיד שזאת לא המלכה הגלויה היחידה שיש לשאול, הוא מומלך גם פעם שלישית באופן גלוי, אבל את זה אנחנו לא נראה בפרק שלנו. זה כרגע לא המנדט שלנו לעסוק בזה, אני רק מראש אומר שתצפו שבהמשך אנחנו נשמע גם המלכה שלישית, גם היא גלויה. אנחנו נסתפק היום בהמלכה השנייה, בהמלכה הגלויה, אחרי המלכה בסתר, ובואו נראה איך היא מתוארת. אז אנחנו קוראים מפסוק י' ז'. ויצעק שמואל את העם אל אדוני המצפה, כלומר הוא מרכז אותם שם, כן? שמואל קורא לכל העם, מרכז אותם שם, כן? המלכה גלויה מחייבת שהעם יהיה שם, אחרת אין שם, זה לא כל כך גלוי. ומה קורה שם? ויאמר אל בני ישראל, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אנוכי העליתי את ישראל ממצרים, ואציל אתכם מיד מצרים, ומיד כל הממלכות הלוחצים אתכם. כן, שימו לתיאור היסטורי, שתכף נשאל את עצמנו למה הוא כל כך רלוונטי. כן, ממליכים עכשיו מלך, מה אתה מתחיל לתאר את יציאת מצרים, ומה העם כן עשה שם ומה העם לא עשה שם, למה זה רלוונטי, למה זה מעניין בכלל כרגע? באירוע כל כך מרגש, באירוע כל כך, על זה מה שאתה מתאר, כמה אתם לא בסדר? אז כן, זה בדיוק מה שהוא מתאר. גם פסוק יוטט הוא ממשיך. ואתם היום מאסתם את אלוהיכם אשר הוא מושיע לכם מכל רעותיכם וצרותיכם. ותאמרו לו, כי מלך תשים עלינו, ואתה התייצבו לפני אדוני לשבטיכם ולאלפיכם. עכשיו, שימו לב, הוא בא ואומר, הוא מזכיר להם פה, המלך הזה שאני הולך להמליך לכם עכשיו, זה לא כי אני רציתי, זה לא כי אלוהים רצה אותו, זה כי אתם רציתם אותו. אתם רציתם את המלך הזה, אז הנה, הרצון הזה הוא חלק מכל ההתנהגות הכופרת שלכם, עוד מימי יציאת מצרים, ו...
אדוני הציל אתכם ועשה לכם טוב, והנה אתם כפרתם בו, רציתם מלך בשר ודם, בבקשה, עכשיו בוא נבחר מלך. עכשיו, שימו לב, שאול עושה פה, שמואל עושה פה עכשיו משהו שהוא מאוד חכם, אבל משהו גם קצת מניפולטיבי. למה אני אומר את זה? בואו נקרא, פסוק כף. ויקרב שמואל את כל שבטי ישראל, וילחד שבט בנימין. הוא כאילו עושה פה הגרלה. כן? הוא אומר, אתם רציתם מלך? בואו נעשה עכשיו הגרלה, מי הולך להיות המלך. אז הנה השלב הראשון בהגרלה, פסוק כף. ויקרב שמואל את כל שבטי ישראל, וילחד שבט בנימין. כלומר, הנה, מתוך 12 השבטים, כבר ראינו שהמלך הנבחר הוא משבט בנימין. הלאה. עכשיו לוקחים רק את שבט בנימין, צריך לגלות מי המלך מתוך בנימין. ויקרב את שבט בנימין למשפחותיו, ותלחד משפחת המטרי. Okay, עד פה, הנה, צמצמנו עוד יותר. מעם שלם צמצמנו לשבט, משבט צמצמנו למשפחה, והנה אנחנו רואים שמתוך כל המשפחה הזאת, וילחד שאול בן קיש. כאילו נעשתה פה הגרלה, הגרלה צודקת, אובייקטיבית לגמרי, לבדוק מי יהיה המלך החדש. ופה כמובן אנחנו חייבים לשאול את עצמנו, הלו, מה קורה פה? הרי כבר ברור לנו. שאול יודע שהוא המלך החדש, שמואל בוודאי ובוודאי יודע שמי המלך החדש. בשביל מה צריך את כל ההצגה הזאת? וזה כנראה חלק מהמשחק כדי לתת, אחרת אנשים יכולים לבוא ולשאול מה פתאום דווקא בן אדם הזה, מאיפה הוא נחת עלינו, למה הוא ולא אנחנו. אז הנה, יש פה איזושהי הגרלה כביכול הוגנת, למרות שברור לנו שהתוצאות פה מחורות מראש, ואנחנו מבינים שבסופו של דבר שאול הוא זה שבאופן מפתיע הוא זה שעולה בהגרלה, אבל מה מפתיע עוד יותר? ולא נמצא. תחשבו, חתן השמחה, לא נמצא שם באזור. ואז פה, מה שנקרא, פה התחלתי לחשוב. והנה פה, העם מתחיל לשאול מה קורה פה. תחשבים, וישאלו עוד באדוני, הווה עוד הלום איש? אולי יש פה איזה טעות, אולי איזה מישהו אחר שהוא קצת יותר נוכח בתור המלך שעתיד להיות. והנה, ויאמר אדוני, הנה הוא נחבא אל הכלים. כן, הביטוי הזה, נחבא אל הכלים, אנחנו מכירים אותו עד היום, בתור מישהו שהוא נחבא אל הכלים, זה ביישן, מישהו שלא אוהב להתבלט. אז פה אנחנו כבר רואים תכונה של שאול, שאולי היא תכונה חיובית, כי הוא צנוע, הוא לא אוהב להתבלט, אבל יכול להיות שבתור מלך יש פה קצת בעייתיות. כן? כי מלך בכל זאת הוא צריך לעמוד בפני העם, הוא צריך לייצג אותו, הוא צריך להילחם. מלך לא יכול להיות מישהו מאוד מאוד באישה. והוא לא מעוניין בכל הסיפור הזה, הוא מתחבא לו. והנה אנחנו שומעים בפסוק כף ג' וירוצו ויקחו משם, והתייצב בתוך העם, והגבה מכל העם משכמו ומעלה. עכשיו פה אנחנו יודעים שהמחבר, והזכרנו את זה כבר, שהמחבר נוטה לצמצם בפרטים, הוא לא אוהב לתת לנו תיאורי יתר. זה שהוא מתאר לנו את שאול, הוא מתאר את התכונות הפיזיות של שאול, זה דבר שהוא נדיר. ולכן זה שאנחנו שומעים שהוא גבוה מכל העם, באמת יכול להיות שמדובר פה על גובה פיזי, אבל יכול להיות שמדובר פה גם על גובה אחר, שרוצים למעשה לתאר לנו שהגובה הזה הוא גם אולי איזשהו גובה מוסרי, או אולי איזשהו גובה בתכונות שמסבירות למה דווקא הוא נבחר להיות מלך. ואז אנחנו שומעים, אני עובר לפסוק כ"ד, ויאמר שמואל אל כל העם, הראיתם אשר בחר בה אדוני, כי אין כמוהו בכל העם, ויריעו כל העם ויאמרו יחי המלך. כן, הנה הסיטואציה, העם סוף כל סוף מקבל את מה שהוא רוצה. העם רצה מלך, קיבל מלך, הם צריכים להיות מאוד מאוד מרוצים. ואז אנחנו שומעים, וידבר שמואל את העם את משפט המלוכה, ויכתוב בספר, וינח לפני אדוני,
וישלח שמואל את כל העם איש לביתו. כלומר, בהחלט, העניין הזה של משפט המלוכה מזכיר לנו את מה ששמענו בפרק ח', נכון? על ההתנהגות של המלך, שהוא ייקח את בניכם ואת בנותיכם, ויהפוך אתכם לעבדים, ויעשור את צונכם וכו'. מאוד יכול להיות שפה בסיטואציה החגיגית הזאת, שמואל מזכיר לעם, רק תזכרו שיהיה לכם במוח האחורי, מה הולך לקרות. ואז עדיין, בסדר, תם הטקס, מה שנקרא, ואנחנו שומעים שבפסוק כ"ו, וגם שאול הלך לביתו גבעתה, והלכו עמו החיל אשר נגע אלוהים בליבם, אבל כמו כל דבר, גם זה לא עובר לחלוטין בקלות. למה לא עובר לחלוטין בקלות? כי אנחנו שומעים בפסוק כ"ז, ובני בליעל אמרו, מה יושיענו זה? ויבזוהו ולא הביאו לו מנחה, ויהי כמחריש. כלומר, יש קבוצה של אנשים, אנשים לא טובים, אנשים שמכונים בני בליעל, בליעל ובלי תועלת, כן? אנשים לא חיוביים, שהם אומרים, מה זה הדבר הזה? מה זה המלך הזה שהבאתם לנו? והם בזים לו. ושימו לב לתגובה של שאול. אחרי שהוא שומע את אותם אנשים שאומרים את מה שהם אומרים, הרשם, והיא כמחריש. כלומר, הוא עושה את עצמו כאילו הוא לא שומע. אנחנו תכף נראה האם זה שהוא עושה את עצמו כלא שומע, האם זה דבר חיובי או דבר שלילי. אז אנחנו רואים שיש לנו כאן הבדלים בין ההמלכה הראשונה שהייתה בסתר לבין ההמלכה השנייה שהייתה בגלוי. קודם כל, טוב, מבחינת מראי המקום ודאי שזה מופיע במקומות שונים, אבל מבחינת השותפים לטקס ההמלכה והמלכה הראשונה ראינו שזה רק שאול ושמואל, אמרנו שזו המלכה בסתר. ההמלכה השנייה היא המלכה בגלוי וכל העם שותף לה. מבחינת מקום ההמלכה, ההמלכה הראשונה הייתה ברמה, ההמלכה השנייה נמצאת במצפה. מבחינת המעשים והתקסים שנלווים להמלכה, בטקס הראשון, זה שבסתר, יש שם רק משיכה בשמן, יש שם גם איזו נשיקה קטנה ששמואל נותן לשאול, אבל בזה זה מסתכם. לעומת זאת, בהמלכה הגלויה יש טקס שלם, שאול מכנס את העם, מאתרים את המלך המיועד במעין הגרלה שהתוצאות שלה לפחות לשני אנשים ידועות מראש, ובסופו של דבר אנחנו רואים ששאול בן קיש זוכה בהגרלה והוא הופך להיות, הוא מוכתר להיות המלך הראשון של ישראל. איך שאול מתנהג? אנחנו רואים שההתנהגות של שאול בשתי ההמלכות, פה אנחנו לא רואים הרבה הבדל, אנחנו רואים ששאול פסיבי בשתי ההמלכות. במלכה הראשונה הוא מקבל הנחיות משמואל, ועושה בדיוק את ההנחיות שהוא מקבל, בלי לסטות ימינה ושמאלה. אנחנו לא רואים שם הרבה יוזמה. גם בהמלכה השנייה, שאול מאוד פסיבי, כן, הוא מתחבא. יש, כל העם מחכים כבר לראות מי המלך, כן, מי הזוכה בפרס שיעלה על הבמה, והוא שם לא כל כך משתף פעולה, כן? לא פה ולא פה שאול לא מצטייר כדמות אקטיבית, אלא כדמות פסיבית, כדמות לא פעילה. מבחינת תגובת העם להמלכת שאול, זה לא רלוונטי בהמלכה הראשונה, כי העם לא יודע את זה. נכון? ההמלכה נעשית בסתר, ולכן אין כאן שום רלוונטיות לתגובה של העם. העם לא מגיב, הוא לא יודע. בהמלכה הגלויה אנחנו רואים שני סוגים שונים של תגובות. יש תגובה אחת שהיא תגובה שמחה של מרבית העם כנראה, ויריעו כל העם, זה לא כל העם, כי אנחנו שומעים שיש יוצאים מן הכלל, אבל אנחנו מבינים שזה חלק גדול ככל הנראה מהעם, ויריעו כל העם ויאמרו יחי המלך. אז זאת התגובה המרכזית. מצד שני, היו בני בליעל שבזו לו, ולכן אנחנו רואים שהיה לכאן והיה לכאן. עכשיו שימו לב, אנחנו פה שומעים שכאשר שאול נמשך בסתר
למלך, שמואל מושך אותו מפח שמן, ואומר לנו, אומרת לנו התוספתא במסכת סנהדרין כך, אין מושכים, מושכים מלכים אלא מן הקרן, שאול ויהוא נמשכו מן הפח, מפני שמלכותם עתידה להישבר. דוד ושלמה נמשכו מן הקרן, מפני שמלכותם מלכות עולמים. כלומר, יש לנו פה, לפי התוספתא, הבחנה בין מלכים שכאשר מושכים אותם בשמן, מושכים אותם מתוך פח, לבין מלכים שמושכים אותם מתוך קרן. והטענה היא שמלך שנמשך מתוך קרן, כמו למשל דוד ושלמה, המלכות שלהם היא מלכות עולמים, ואנחנו יודעים שבאמת מלכות בית דוד, שלמה בנו של דוד, היא נמשכה כל עוד הייתה ממלכת יהודה, הצאצאים שלהם המשיכו למלוך, אבל למשל שאול ויהוא, שהוא גם מלך ישראל שבא הרבה שנים אחרי שאול, הם נמשכים גם, אבל הם נמשכים מן הפח. ולכן למעשה יש לנו פה רמז לכך שהמלכות שלהם לא תחזיק מעמד הרבה זמן. למה? כי מלך כמו שצריך מושכים מן הפח, מן הקרן ולא מן הפח. ולסיום אנחנו נראה עכשיו את השאלה האם למעשה שאול במה שהוא מקבל פה בזכייה הזאת במלוכה, האם זה למעשה פרס או עונש, okay? מפני מה זכה שאול למלכות? מפני הענווה שנאמר פן יחדל אבי מן האתונות ודאג לנו, כן? כלומר, למעשה אנחנו רואים ששאול, כאשר הוא זוכה למלכות, הוא זוכה מתוך הענווה, מתוך הצניעות, מתוך התכונות החיוביות שלו. התכונות החיוביות שלו, שגם בזמן שהוא הלך לחפש את האתונות, הוא חשב על אבא שלו, המסכן, שיושב בבית ובטח דואג. לעומת זאת, אנחנו רואים שבתלמוד הבבלי נשאלת השאלה לא מפני מה זכה שאול למלכות, אלא מפני מה נענש שאול. מפני שמחל על כבודו, כלומר ויתר על כבודו. איפה הוא ויתר על כבודו? שנאמר, ובני בליעל אמרו, מה יושיינו זה? ויבוזוהו ולא הביאו לו מנחה ויהי כמחריש. ופה העניין הזה בא הבבלי ואומר, לא טוב, אתה מלך חדש, אנשים לא מכבדים אותך, תגיב. אתה לא תגיב, אחרי זה אתה צריך לשלם על זה. זה שפה לא, אתה עכשיו מלך, אתה משיח אדוני, משכו אותך למלך, אתה נציגו של האל עלי אדמות. אין לך זכות למחול על כבודך. אסור היה לך לוותר לאותם אנשים שפגעו בכבודך, כי זה כאילו פגיעה במשיחו של האל. זה כאילו פגיעה באל עצמו. בסדר, ולכן הם דווקא רואים את העניין הזה כאקט ענישתי ולא כזכייה. אז מה היה לנו בשיעור? אנחנו ראינו ששאול מומלך פעם ראשונה בסתר, פעם שנייה בגלוי, וכפי שאמרתי בהמשך תראו שהוא מומלך גם פעם שלישית, שוב בצורה גלויה. אנחנו ראינו ששאול עבר בדרך תחנות. הוא פגש את שמואל בהתחלה, לאחר מכן ניתה לו פגישה בקבר רחל, הוא פגש שלושה אנשים שהביאו לו מנחות, הוא פגש חבל נביאים, ובסופו של דבר הוא פגש גם את דודו, והתקיים שיח ביניהם. אנחנו ראינו שהעם ברובו שמח על המלכה של שאול, אבל היו גם בני בליעל שהתנגדו לאותה המלכה. אנחנו ראינו ששאול נמשך בפח ולא בקרן, ועל פי התוספתא, למעשה ראינו שזה מרמז על כך שהגורל שלו, גורל המלכות שלו, לא הולך להיות טוב. ובסופו של דבר, ראינו שכאשר חלק מן העם בז לשאול, הוא לא מגיב, הוא מחריש. הוא עושה את עצמו כאילו הוא לא רואה את זה. וגם העניין הזה, על העניין הזה, מועברת עליו ביקורת בתלמוד. אני רוצה להודות לכם שהצטרפתם אלינו לשיעור ולהתראות בשיעורים הבאים.